لم نتيح مزمور لدافيد أدوناي بعوزك يسمح ملك وبشوعتك ما هي جل مئود تأبت لي بو نتات له وأرشت صفتاف بل منعت سلا כי תקדמנו ברכות טוב תשית לראשו עטרת פז חיים שאל ממך נתת לו אורך ימים מעולם ועד גדול כבודו בשועתך הוד והדר תשווה עליו כי תשיתהו ברכות לעד תחדהו בשמחה את פניך כי המלך בוטח באדוני ובחסד עליון בלימות תמסה ידך לכל אויביך, ימינך, תמסה שונאיך, תשיתמו, כתנור אש, לעל פניך, אדוני, באפו יבלעם, ותאכל אש, פריימו, מארץ תאבד, וזרעם מבני אדם, כי נטו עליך רע, חשבו מזימם, בל יוכלו, כי תשיתם עושכם, במטריך תכונן על פניהם, רום אדוני בעוזך, נשירה ונזמרה, גבורתך.